שלום, אני אדם, גולש על סקי מאז שאני זוכר את עצמי. בשנתיים האחרונות הייתי מלווה בשפינדל, עבדתי במשרד. בחורף הקרוב אני שוב אהיה מלווה של סקי ולפגוש אתכם באתר. אין דבר שאני יותר אוהב מלקום לבוגר של שמש אחרי לילה מלא ושלג, כשהפאודר פרוס על הארץ. אז נתראה בשלג ועד אז תמשיכו לחלום בלבן.